טוב, בעזרת השם שהדברים יהיו לעילוי נשמת אמי, קלרה חתול מצלחה, ולהצלחת כל עם ישראל, בעזרת השם, ימים לא פשוטים עוברים עלינו. רבי משה בן פורח, אמן. טוב, אז מה יש להגיד? אנחנו מאמינים בני מאמינים, כל אחד מאיתנו יש לו נפש אלוקית, נכון? נשמה טהורה בת אמנו, נכון? ובעצם בנפש בהמית. בעל התניא כותב על נפש הבהמית, קצת לעדן את העניין, מה הוא כותב? הנפש החיונית. פרק ל' ה' בתניא, הנפש החיונית. בעצם כל העניין שלנו מה לעשות, שהקדוש ברוך הוא יתבע לעשות את דירה בתחתונים, ובעצם אנחנו צריכים לקדש את העולם הזה. בין אם זה שניקח, בין אם זה שפשוט נחשוב קדוש ברוך הוא, נחשוב על אבא שלנו. מי שזכה ועדיין יש לו אבא, מי שהוא אבא תודה לאל, ומסתכל, ומה הוא רוצה? הוא רוצה קצת תשומת לב. מה רוצה אבא? שיתייחסו אליו. ואנחנו מסתכלים על זה, מרוב כל הכמות של המידע וכל מה שמנסים לנו למכור כל היום, מי שלא יהיה באיזושהי אפליקציה כזאת או אחרת, כל הכמות המידע, הבן אדם נהיה כבר אדיש כבר, יותר אפשר להגיד כבר, הבן אדם לא יכול להכין, כבר יש לו בעצם חומות, שאפשר לקרוא לזה קליפות, שעוטפים ועוטפים ואומרים, רגע, רגע, זה אני לא מקבל זה, כל אחד רוצה למכור משהו אחר. ואתה לא יודע אם זה פייק ניוז או אם זה אמיתי, ואתה כבר מתחיל להתבלבל. בעצם כל האובר מידע הזה, כל העולם המתקדם הזה בעצם גם גורם לנו בעצם איפשהו, לי בכל אופן, אני מסתכל על זה, אז אתה מסתכל על זה בעבודת השם ואתה אומר, רגע, אתה שומע חידוש, אתה שומע משהו מדהים, אתה שומע משהו שמתיישב לך, אתה שמח ואחרי יום, אחרי יומיים, אתה כבר מורגל. לא מזמן, בחירה של אמי עליה השלום, הגיע אלינו דוד מהרשב"י. ישבנו בסוכת אבלים והייתה אזעקה, אנחנו בתקופת מלחמה. השם יצליח כל החיילים, יחזיר כל החטופים בעזרת השם. מה קרה? פתאום אתה רואה שיש אזעקה, כולם מתקדמים לאזעקה, שומעים אזעקה, כל אחד לאט לאט, אוליגרכים, הולך לכיוון החדר המדרגות. אתה רואה אותו דוד, מה הוא עושה? הוא רץ! אתה רואה אותו ממש מפוחד, הוא רץ. למה הוא רץ? הוא לא מורגל בזה. טוב, אחרי כמה דקות, חזרנו אחרי דקה, שתי דקות, באים, יושבים, הוא אומר דבר תורה, אחרי רבע שעה, עוד פעם אזעקה. עוד פעם הוא רץ. שומעים עירותים, הוא שומע את הבום, הוא נבהל, הוא אומר, מה זה? הוא לא עושה רק עירות עוד. הוא אומר, וואלה, אצלנו אין את זה. ואני אומר לקחת לימוד לכולנו, שבן אדם מורגל, מורגל לכל דבר. וההרגל הזה הוא טוב, אבל צריך לשים לב עליו, שלא ישיר אותנו, שלא ייתן לנו כבר להיות כל הזמן גם בתוך המשפחה, גם בתוך, עם הקדוש ברוך הוא, גם עם החברים שלנו. כל דבר נהיה מורגל, כל דבר נהיה מובן מאליו. איפה רואים את זה? רואים את זה, לא מזמן עברנו סליחות. וחב"ד, מה נוהגים? לפני שהם עושים סליחות, הסליחות הראשונות, שבעשרת ימי תשובה, לפני כן הם עושים התוועדות. ואתה אומר, רגע, מה זאת אומרת? איך זה שייך? פה אתה צריך לבוא, שנה שלמה לא עשית, אתה בא בסליחות, אתה צריך לבוא בכל הכוח, בכל העניין, הסליחות. מה אומרים? תראו, זה דבר מדהים. אומרים כזה דבר, שבן אדם, כל החיים מה אנחנו? עובדים עם הראש. כמו אנליטים, כל הזמן, טק, טק, רגע, משימות, מה לעשות, מה לקנות, מה עשינו, טק, טק, כל דבר ראש. אבל הקדוש ברוך הוא, מה רוצה מאיתנו? רגש, את הלב. מה אנחנו רוצים? רגש. אתה יכול להעיד הרבה אנשים, אומרים לך, פעם היה הרבה יותר רגש. מה עושים בחב"ד? עושים התוועדות, בהתוועדות שותים לחיים קצת. קצת לחיים. מה קורה כשבן אדם יוצא חיים? קצת מכה לו את הקושים, קצת יורד לו, יורד לו קצת, יורד לו הראש, והוא קצת פותח את הלב. ובעצם, מה שאני רוצה להגיד על זה, שכל העניין, כמו שאני רואה את זה, זה להיות נוכח הרגע הזה. בן אדם מברך עכשיו,
על תפוז. נחשפנו, תודה לאל, עכשיו יצא תפוזים, תפוזים, תענוג. מה קורה? בן אדם מברך על התפוז, בורא פרי העץ, יודע את הברכה וברך עליה, אבל איפה הראש שלו? הוא חושב על הברכה, הוא חושב על התפוז? לא. אם אותו, לשנייה, לחצי שנייה, לשנייה, יהיה בזה, זה יעשה את העבודה הרבה יותר. בן אדם ייהנה הרבה יותר. ואני רוצה להגיד ששמעתי משהו שתפס אותי, שאנשים נמצאים בגולה, עם ישראל שנמצא בגולה, בכלל, גם אם בן אדם נוסע לטיול עם המשפחה שלו, בלי, נוסע לטיול ארוך, מה קורה לו? הנשמה, החלק האלוקי, הנשמה, החלק האלוקי שלנו, סמל לארץ, לקדושה. יש כאלה שרואים משפחות שעברו מכאן לחוץ לארץ, נכון שהשם יקבץ כל נתחי עמו ישראל, מה קורה איתם? פתאום שומרים שבת, פתאום מתקרבים יותר. אז אחד הסיבות זה שהם לא רוצים שהם יתבוללו. והסיבה שנייה מה היא? שהנשמה בגולה. חסר לה. אצלנו זכינו ואנחנו בארץ הקודש, מה יש לנו? הנשמה כביכול מסודרת. היא מרגישה מה? אין לה את החוסר. הרי מה זה ארץ, ארץ ישראל, ארץ הקודש? שלוש צעדים בארץ, בארץ, אתה כבר מה? זה מצווה. מצוות קרימון, ואומרים, הקלים שביניהם, יש להם מצוות קרימון. מה אנחנו צריכים פה בארץ ישראל? לשים לב, לא להתרגל לזה, לא לתת לזה להגיד, רגע, אנחנו מורגלים, אנחנו כבר מסודרים, כי בעניין זה, בעניין של הנשמה, זה כמו וישמע נשארות ואיבת חלילה. אני רגיל, אני מסודר, מי שבריא, חסר לו בריאות? לא. אומר לו, וואה, תרגיש טוב, תהיה בריא. ואני אסיים משהו אחרון, שמעתי משהו יפה מהבעל שם טוב, בעלון של הבעל שם טוב, הקדוש, אומרים שאחד אחד התלמידים בישיבה של הרב אשר, הרב אשר זה היה לפני כן, כן? לפני 90 שנה, חושב, כן? הוא בא אליו, הוא ביקש, אחד האברכים ביקש ברכה מרב אשר, הוא היה בן 90, יותר נכון, של הרב אשר. מה הוא אמר לו? תהיה בריא ושמח. שמע את זה האברך, קצת התבאס. בא לרב שלו לפני ראש שנה, תהיה בריא ושמח, מה הוא רצה? תעלה בקדושה, תעלה חידושים, תעלה, לא יודע, קצת מה, בריא, אני בן 32, כוחות תסוס. הוא בא לבן של הרב, והוא אחרי התלבטויות וזה, הוא בא לבן של הרב, הוא אומר לבן של הרב, תשמע, אם אתה יכול תבדוק עם האבא, יכול להיות שהוא, זה מה שהוא אמר לי, ולא, אני לא מבין כל כך. הגיע הבן לשאול את האבא, ואבא, ואומר לו הרב אשר, שזה בעצם הוא הנהיג את תורת הבעל שם טוב, שזה הקדוש, החסידות הראשון, ראשון החסידות, הוא אמר לו, תראה מה זה בריא ושמח, בריא לעבודת השם ושמח. מה זה שמח? שמח זה קשור, שמחה, שמח השם, זה קשור עם הקדוש ברוך הוא. קוראים לנו היום דברים כאלה במדינה שקשה מאוד, מנסים לעבוד על מידת השמחה, אבל אתה יודע, להדליק מנגל מתביישים. קשה. אבל צריכים להבין בעזרת השם שמפה להאמין בקדוש ברוך הוא, כי רחם אב על בנים, הקדוש ברוך הוא יהפוך את כל הרעה הזאת לטובה לעם ישראל. ובעזרת השם יהיה שלום על כל ישראל ונזכה לגאולה שלמה ויד משיח וצדקנו במהרה בימינו אמן. ברוכים.